בוקר טוב לכולם, זוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום, בעזרת השם, עמודים, שיעור מספר 39 במדרש רות, עמודים קט"ו עד קי"ז, במאמר החרדים על דברו. מאמר קצר. נלמד לאחר מכן עוד מאמר קצר. עוד תו קוף יוד חד. פתח ואמר, שימו דבר השם החרדים על דברו, אמרו אחיכם, שונחם, מנדיכם למען שמי, יכבד השם, ונראה בשמחתכם והם יבושו. היקרא וקים לי, רבי אלעזר, כיוון דכתיב שימו דבר השם, מהו החרדים, אל דברו. פתח ואמר, הסולם, שימו דבר השם החרדים אל דברו, אמרו אחיכם, שונחם מנדיכם למען שמי, יכבד השם ונראה בשמחתכם והם יבושו. מקרא זה העמידו רבי אלעזר, כיוון שכתוב שימו דבר השם, שואל מהו החרדים על דברו. אם הם כבר שומעים דבר השם, למה אתה צריך להוסיף החרדים על דברו? עונה תשובה, תו קוף יוטט. עוד תו קוף יוטט, אלא דבר השם בכל אתר, דרגה, דמיימנות היו. בר בכל אתר דכתיב, שימו דבר השם, יהיו מילה דנפיק מגו דרגה הוא, דיקרא לדבר השם. והוא דרגה דשר יעלה, שימו דבר השם, מילה דנפיק מיני, כגון שימו דבר השם גויים, מילה דנפיק מהי דרגה. הוא משיב, אלא דבר השם לכל מקום הוא מדרגת האמונה. אז על מה מדבר איתנו? מה זה דבר השם? מדרגת האמונה. דהיינו המלכות. חוץ מבכל מקום שכתוב, שימו דבר השם, הוא דבר יוצא ממדרגי. אם כתוב שימו, אם כתוב רק דבר השם, אז זה מדרגת האמונה. אם שימו, אז דבר השם הוא דבר יוצא ממדרגי שקורא אותו דבר השם. והיא המדרגה השורה עליה, דיינו שהיא זהירן פין, השורה על המלכות. שימו דבר השם, היינו דבר היוצא מהשם, שהוא זהירן פין. כמו שימו דבר השם גויים, דיינו דבר יוצא מהמדרגה היא, היי, שהוא זהירן פין. אז מה אנחנו מבינים שכתוב שימו דבר השם? בינתיים לא הסביר את התשובה לשאלה, כי הייתה, השאלה הייתה מהו החרדים אל דברו. אז קודם כל הסביר מהו שימו דבר השם. אז מהו דבר השם? מדרגת האמונה. מהו שימו דבר השם? מה שנובע ממדרגת זירן פין ששורה על המלכות. תף קוף חטא, מה זה החרדים על דברו? תף קוף קף. עוד תף קוף קף, החרדים על דברו הוא דרגה ממש. מען חרדים, אלו ישראל דינו, חרדים תדיר על אותו דבר. חרדים בכמה חרדות בין העמים, חרדים בכמה חרדות, לתקנה לאלה, הוא דבר. החרדים על דברו. המדרגה היא ממש, היא המלכות הנקראת דבר השם, הנקראת דבר. מי הם חרדים? אלו ישראל. ישראל נקראים חרדים. שהם חרדים תמיד על אותו דבר. דיינו לתקן המלכות, זה נקרא חרדים. אז מה, אתה חרדי או לא חרדי? תשובה, אם אני חרד לתקן את המלכות, אז אני חרדי. לכן שואלים אותנו, אתם חרדים? כן, אנחנו חרדים. חרדים בכמה חרדות בין העמים. חרדים בכמה חרדות לתקן אותו הדבר שהוא המלכות. עד לפה הבנו שימו דבר השם, מי? עם ישראל. מי אתם עם ישראל?
אלה שחרדים לעשות את התיקון של המלכות. אנא רוצה להמשיך להסביר לנו את המשך הפסוק, תקוף כף א', עוד תקוף כף א', אם רוח יחם שונאיכם, אלו בני עשיו ובני ישמעאל, מנדכם מן מנדה למן, אלא אינון בנידוי מנייכו, דלא תכלון בעדיו ולא תשתון בעדיו, ולא תקרבון בעדיו, אלא די אינון מנייכו בנידוי. אמרו אחריכם שונאיכם. אמרו, לא אמרו, אמרו, אחריכם שונאיכם. מי הם? אלו בני עשיו ובני ישמעאל. מנדיכם. שואל, מי מנדה למי? אלא הם בנידוי מכם. שלא תאכלו עמהם ולא תשתו עמהם ולא תקרבו אליהם, ועל כן הם בנידוי, כמו אישה נידה. הם בנידוי מכם. אתם מנדים אותם. למה? כי הם לא רצו לקבל תורה. הם לא רצו יחד איתנו לבוא לתקן את המלכות. הם החליטו שהם לא רוצים לקבל תורה. אם היו מקבלים תורה, ועוד לפני כן היו מקבלים את האמונה מאת אברהם אבינו, ואחר כך דרך יצחק ודרך יעקב, אז ודאי הם גם היו מבני האמונה, אבל הם לא רצו לקבל. תף קוף קף ב' עוד תו קוף קף ב' דבר אחר מנדיכם בגלותכם, כדת אמר סורו תמה קראו לעמו, ומי כאמרה למען שמי יכבד השם בגינן ובגין נפשן, יכבד השם וכל יקרא דילה בגינן הוא, וחד ישראל מתאר יום החקן בכל יום החדווה דפורקנה דקודשה ברכו הנה למה ימנה כלל, ואמר נראה בשמחתכם וזימנה דנחי תאו חדווה דלכון, והם יבושו כמן דתה לסורחנה באוחרן. פירוש אחר, מנדיכם פירושו בגלותיכם, כמו שנאמר, סורו תמה קראו למו. ומה הם אומרים? למען שמי יכבד השם. דיינו בשבילנו ובשביל נפשנו יכבד השם. דיינו שכל כבודו בשבילנו. כשישראל מתעוררים ומצפים בכל יום לשמחת גאולת הקדוש ברוך הוא, הם אינם מאמינים כלל. ואומרים, נראה בשמחתכם. בזמן שתראה את השמחה היא שלכם. אומרים, אנחנו לא יכולים להאמין כל זמן שזה לא מגיע. אתם אומרים שיבוא משיח? כשיבוא משיח נדבר. אתם אומרים שתהיה גאולה? כשתהיה גאולה נדבר. עכשיו אנחנו לא מאמינים. והם יבושו. מה זה והם יבושו? שהיה צריך לומר ואתם תבושו. אלא כמי שתולה כלכלתו באחר. עליהם הוא צריך היה לומר על הגויים האלה ואתם תבושו. אז מה זה והם יבושו? בעולם ישראל שהם יבושו. מאמר שם טוב ושם רע, תו קוף קף גימל. עוד תו קוף קף גימל, בדיורה דבעיד רב, אחד עתירה ואיר חד, ואינו טרן וכחד אהבו, וכל איתורה נושמן דמאמנות הקדישה, ופח חילון בלי פוחה דביש, לקיימין תדיר, כמי פיתחה דבי מלכה, לבר מרזה דמאמנות ההוא דבר השם, יקרה שם טוב, כמה דעת אמר, טוב שם, השם יהיו טוב. במדור בבית הגורן, שהיא המלכות, יש עשיר אחד. שהוא זעיר אנפין. והם אחד. שהמדור והעשיר שבתוכו הם אחד. והם שניים. דיינו זעיר אנפין ומלכות. אלא שמחוברים כאחד. וכל האתרות, הכתרים, והשמות של האמונה, הקדושה של מלכות, הם להם גם כן בלא התהפכות לרע. כלומר, ברגע שהם בחיבור, אין להם
אין בהם אחיזה. אין בהם אחיזה לקליפות הרעות. כי אותם שיש בהם התהפכות, לרע עומדים תמיד לפני הפתח של בית המלך, לחוץ מסוד האמונה, דיין לחוץ מהמלכות הנקראת אמונה. כי הם הפכפכים. אותו דבר השם היינו המלכות הנעל המחוברת בהי, שהוא זירה על פי נקראת שם טוב. אז מה זה שם טוב? אותו דבר השם. זה שם האמונה. המלכות כי היא מחוברת בזירה על פי. כמו שנאמר, טוב שם. כי השם הוא טוב, ושם שימר אותו מחוברת עמו נקראת שם טוב. אז שם טוב זה מלכות שמחוברת עם זעיר אנפין. תו קוף קוף דלת. עוד תו קוף קוף דלת, האוסית רבי שעה, אינון טרנד, חורה ונוקבה, ואינון מחוברין, ושמען דילון בהיפוכה דבי של אלוהים אחרים. אל אחר שם רע, אי נוקבה, אחי התקראיה, חיבורה דתחורה. להתחבר בעדן, אלא מתפרשן. אותו הצד הרע הוא שניים. זכר ונקבה ומחוברים זה בזה, אבל שמותיהם הם בהתהפכות לרע מן הטוב. דיינו, אלוהים אחרים. אל אחר, שם רע. שהשמות אלוקים, אל, שם, נתהפכו לרע. כי הנקבה של הצד האחר נקראת כך. כשהיא בחיבור עם הזכר שנתחבר עם מה, שאינם נפרדים. אז גם שם אנחנו רואים חיבור, אז מה ההבדל? אלא היא מחוברת עם שם רע. מה זה עם שם רע? שם של הסתרה אחר. אז בשביל מה החיבור שלהם? הרי גם הם, כשהם מתחברים, הם נותנים מזונות, הם נותנים תענוג. למי, את מי הם רוצים להענג? בואו נראה בתו קוף קפה. עוד תו קוף קפה, הוא ממונים על שער אמין ולא בגין שם דילון. אף על גב דהי מנדדה ומרחקה מיני. היא מעון בגלותון. ולא ידע דעה בשם קדישה דילן, אינו מתקפין, דהי התזנת והתקפת לאור שם רע בחוויון די ישראל. ידעת אמר, סמוני נותרה את הקרמים. ואפילו בזימנה דשליטין, עוד הקידושה דמיינות הנטיל, ויעב חולק דרמה נחלבה, ומיני יתזנו רשעים. וזכר ונקבה אלו דסיטרא אחרא, ממונים על העמים האחרים. לזונם ולמלות צרכיהם של העמים האחרים. ולא בשביל השם שלהם. כלומר, שאין השם שלהם מפרנסם. אלא מלכות דקדושה. כי אף על פי שהמלכות נודדת ומרוחקת ממנו, מזירן פין בית הגלות, היא נמצאת עם ישראל בגלות. והאומות אינן יודעות שבשם הקדוש שלנו הן מתחזקות. שהיא מזינה ומחזקת לאותו שם רע, שהוא הנקבה דסתרא אחרא. למה? מחמת עוונותיהם של ישראל. כמו שנאמר, סמוני נותרה את הקרמים. נותרה זה שומרת. סמוני נותרה את הקרמים. אפילו בזמן שישראל שולטים, לוקחת אותה הקדושה של האמונה, שהיא המלכות, ונותנת חלק עצמות לכלב. דהיינו לשם רע. וממנו ניזונים הרשעים. זאת אומרת שגם כמו שהרשעים ניזונים, זה בשביל שישראל נמצאים בסביבה שלהם. כל מה שמקבלים, כל מה שניתן בעולם, זה בשביל ישראל. אז שתיתן ישר לישראל, למה אתה צריך לתת להם? אתה רוצה כל כך לישראל? כן, אבל אז ישראל מקבלים בדרך של הסתרה, בדרך של אחוריים, רק כדי קיומם. כדי שהקליפה תשמור עדיין עד שהם יתגברו עם הפרי מבפנים. ואז שהם יהיו מספיק מוכנים, אז אפשר יהיה לתת להם ישירות בדרך של פנים,
ולא בדרך של אסוריים, אחוריים, בדרך של גילוי פנים, דהיינו, שהם רואים את השגחת השם יתברך לטוב, ולא מקבלים את זה בדרך אחוריים, דרך העמים. כי מחמת עוונותיהם של ישראל, אין ברירה אלא לתת להם דרך עמים אחרים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מי הם החרדים ומדוע הם נקראים כך? שאלה שנייה, מהו שם טוב ומהו שם רע? שאלה שלישית, מהו סמוני נותרה את הקרמים? קרמי שלי, לא נותרתי. כן, היום, תודה.